הסייעתי לשמה המשיכים סימן קנ"ח סעיף י"א. כידוע על כל מצווה מברכים אויבר לעשי אוסו. דהיינו קודם וסמוך לעשייה. אבל לטילס יודיים קודם נוטלים, אחר כך הם מברכים למה? אז נראה כאן שתי דרכים. במחבר וברמו דרך נוספת. אומר המחבר מבורך מעיקר הדין קודם לטילה. מברך אשר קדושון מצווה יוסף צבאון ונטילס יודיים. שכל המיסוס לבורך עליהם אויבר אוסום קודם וסמוך לאסייה. אבל ונוהגו שלא יהיה לבורך עד אחר נטילה. למה? מסבירים הראשונים שכאן עתקונה הייתה לברך אחרי המצווה. משום דה פעמים שאין יודו בניקיוס. למשל, הוא עכשיו יצא עם ביסקיסא, או נהגה במקומות המכוסים בגופו, אז הוא לא ראוי לברכה לפני שייטול ידיו. ומפני כך, אז המחבר הולך כאן כשיטא סרבן ירוחם שמביא בבס יוסף שהרי כמו שנראה לאלון צריך ליטול פעמיים את הידיים כי הידיים הן טמעות והמים הראשונים שנוטלים בהם המים נטמעים אז נוטלים פעם שנייה כדי להסיר מים אלו אז אומר המחבר מבורכים עליהם אחר ששיף שף יודו אחרי הנטילה הראשונה שכבר יודו נקי יויס קוידם שיטול עליהם מים שנים עכשיו ככה משתברו כותב, ומפני זה נהגו בכל הנטילות לברך אחר הנטילה מציין בשער הציון טויס וצורחים, וכגוען לתפילה. זה לא מובן, כי מה זה משנה לתפילה או לסעודה, תמיד יש את החשש, שם רק כעת ידיו אינם נקיות. ובאמת, יש כאן, צריך כאן תיקון על משתברו כי מסתכלים טויס ושער הפרוסקים, העניין הוא כך. הרי מה הטעם? משום דפאומים שיהיו לבני קיוס. אז לכאורה צריך לומר, שבאופן שהוא יודע שידיו נקיות, כן נברך קודם. אז זה אומרים הראשונים, שכיוון שלפעמים אין ידיו נקיות, מפני זה נהגו בכל הנטילות, דהיינו. בכל פעם שהוא נותן ידיו לסעודה, אפילו שהוא יודע שידיו נקיות, בכל זאת לא יפלוג ותמיד מברכים אחרי הנטילה. אז כמו שהזכרנו, המקור להנהגה הזו זה מר בן יורוחם, אבל מביא עוד בסיוסל בשבוע דלקת, שנהגו לברך אחרי הנטילה, לפני הניגוב, כמו שהרמור עוד מעט נראה. וכן, נהגו אוי לו, לא לברך בין שתי הנטילות. עכשיו באמת בא הרמור, הוא אומר את העם אחרון. לפי המחבר, באמת כאן מברכים אחרי המצווה. הרמור בא ואומר לא, זה עדיין אוי ולאסי אוסם, למה? האגור גם יוכל לבורך עליהם הנאם קודם ניגוב, שגם אני מן המצווה, כמו שעוד מעט נראה בסעיף ידוויז. ומי יקרא אוי ולאסי אוסם, כי עדיין הוא באמצע המצווה. מובא כמחלוי כסלמס חיים, כותב שאפילו שאסור לעשות מלאכה בעודו מברך, אבל לנגב מותר כי זה חלק מהמצווה. אבן יש חי חולק. אומר המשתבור, אפילו שעוד מעט נראה שדס המחבר, אם שפך רביעית על שתי ידה בבת אחת, או על כל יד לחוד רביעיס, אז לפי המחבר לא צריך ניגוב, מקום מקום הם לא יפלוג. כיוון שאם הוא שופך פחות מרביעיס בפעם אחת, אז הניגוב מעכב, אז לכן הברכה תמיד אחרי הנטילה לפני הניגוב. אומר הרמות, ואם שוכח לבורך עד אח ניגוב, מבורך אחר כך. בעצם, בכל מצווה, אם הוא קיים מצווה ושכח לברך לפני הקיום, אי אפשר לתקן, כי אם דניתכא נידוכה, כבר לא יכול כעת לברך אחרי קיום מצווה. אבל כאן, באמת, לפי טעם הרמו, שהוא כותב שלפני הניגוב עדיין זוהב על הסיוסום, אז אם הוא לא בירך עד אחרי ניגוב, הוא לא יכול. אבל סומכים על הטעם הראשון, שכאן, כיוון שפעמים אין ידיו נקיות, אז לכתחילה תיקנו את הברוכה אחרי המצווה. אכן גם אחרי הניגוב, אם עדיין לא בירך, יכול לברך. אבל אומר המשתברורו, שמבואר בפוסקים, שאם הוא כבר בירך המויצי, ואז הוא נזכר שלא בירך הנתן לסודיים, שוב לא יברך. מובא כאן מחלוקס, הרב אלישיב סובר, שגם מי שהפסיק בדיבור בנטילל לניגוב, אז יכול לברך כל זמן שלא ניגב ידיו, אפילו שנטל מרביעית. השו"ת של בית הלוי, הוא מפקפק בזה, הוא אומר שאינו לא מברך, כי אם נטל מרביעית, כיוון שאתה יודע ששוכרנו אורך עוד מעט נראה. לא צריך ניגו בקרי גבנה, אז אם הוא לא דיבר, אז הוא עדיין עוסק במצווה, אבל אם הוא כבר דיבר, אז הוא כבר הפסיק, אז אי אפשר לנגב, אי אפשר לברך, אפילו שהוא עדיין לא נגב. אומר המשתברורו, הטז מחמיר, והוא חולק על הרמור, שברגע שהוא כבר נגב את הידיים, שוב לא יברך. וכך ידע סגרו כמו שמובא כאן, אבל לאור לציון כותב שאם רק התחיל לנגב ולא גמר, אם... נשאר אפילו חלק קטן מידו שהוא טפח עם נסלת פיח, אז הוא לא סיים עדיין את מתפס הניגוב, יכול לברך. אז מלמעיס כותב משתברורו, שאין לינוק כמו התז, כי רבו האחרון מסכים הרמו ולכן יברך. מעניין שהחופץ חיים בעצמו ממחנה ישראל, הוא כותב שזה ספק אם יברך או לא. הקורפורט המשתברור כותב לכתחילה שליזוהר בזה מאוד, לברך לפני הניגוב, ולכן יש אנשים, הוא אומר, שאומרים את הפסוק, שאו ידיכם קוידש. ומתחילים לנגב, ועד שהם מתחילים את הברוכה, הם כבר סיימו את הניגוב שלא יקדין או יסינקן. אז מה שם יש שאם הוא אומר את הפסוק ואחר כך את הברכה ואחר כך מנגב, אז אין בעיה בעצם אמירה צוי ליחם קוידש, ובא כאן בבירור מסופים שיש אומרים שיש כן בעיה של הפסק בנתיד לברוכה, וכל אחד ייני הכלפי מנגו. בדיבור בעל אחרי הנית לפני הברוכה, אז ודאי שאסור לדבר, כמו שנראה בסימן קס"ה, שאפילו לבריקס השעיוצר לא יפסיק. והצלח כותב שאפילו הלומדים לא נזהרים בזה, והוא אומר, יותר נזהרים לא להפסיק בין נטיל הסודיים לבריקה המועצים. והרבה יותר חמור, זה טעות, הרבה יותר חמור להפסיק בין הנטילה לברוכש נטיל הסודיים. אחרי שהוא נטל יד אחת, לפני שהוא נטל את היד השנייה, אז ברור לציון כותב שאם הוא נטל אותה ברוויס, כיוון שכבר התחיל במצווה, מיד זו כבר קיים את המצווה, אסור לו לדבר. אבל הרי אביל ישיב פוסק שמותר לדבר לפני שהוא נטל את היד השנייה. מי שבירך על נטילת ידיים, כבר נטל ובירך, ולפני שנגיע ידיו שמע ברכה מאחר, מותר לו לענות אמן, כך נובע מאור לציון, אבל סתם דיבורים, דיברת ממשה בגדושי, ודאי שאסור להפסיק. נובע מהאגוסט מוישה, שלא להוסיף תפילות ונטיל ולעבור חם מכמה טעמים. ונעבור לסעיף י"ד, כמו שהזכרנו צריך לנגב. אמנם, הזכרנו שבסימן קופסא מרבייז נראה, שצריך ליטול פעמיים את הידיים. פעם אחת המים הראשונים נטמעים, ופעם שנייה, אז הוא מעביר את הראשונים. אז לכאורה, הניגוב כבר לא נחוץ. אבל בכל זאת עוסקים, על פי הגימורת שצריך לנגב, ונראה כאן שתי טעמים. אומר המכרבב, ואינהג ום היטב קוידם שיבצע. לפני שיבצע את הלחם, שהאוכל בלי ניגוב ידיים כאילו אוכל לחם טומא. אז כמו שאמרנו שכאן שתי דרכים. הבסוסף סובר, שצריך להעלים לגמרי את המים הראשונים שנטמעו. ולכן אפילו שהוא שופך עליהם מים שניים לתאר אותם, כמו שנראה בסים בקופסא מרבייז, לכתחילה צריך גם לנגב שלא יישאר שום זכר מהמים הראשונים שנטמעו. אבל המארשאל כותב, שעיקר הנהיגו משום נקיות, שידיו לחים ממי הנטילה, יש בו משום מיוס, שהוא מרטיב את הלחם, וכך משמע ברש"י בסעי דלת. ועוד מעט נראה, נפקא מיניה להלוכי בין אבס יוסף למארשאל. בשולחנו הוא חייה מובא קמבור מסופים, כותב, וקר בכף, בכף החיים, שלא די להמתין עד שידיו יתייבשו בלא ניגוב. צריך לשפשפם במפה, במגבת, בשאר הדברים שהניגוב מטהרם ביותר. אבל חזוניש כותב שזה כמו ניגוב, כיוון שעיקר טעם הניגוב זה או כדי שהמים שנטמו לא יהיו עליו, או משום מיוס. אז ברגע שמתייבש, לא משנה ממה, אין את החשש. אבל ישיב הרב אוזנר פוסקים שאפשר גם לייבש את הידיים על ידי מכשיר שמוצא אוויר חם. אבל אצל החוכמה הוא כותב שאם הוא נטל ופחות מרבי שהמים של הדף טמאים, אז הייבוש לא מועיל, כי נבלעים מים טמאים בידיו. וזה ברור שמסתבר שהדסה שחרונו והקפה החיים, אז ודאי שלא די בייבוש באוויר חם, הצהיר דווקא לנגע במפה, במגע ודקדומה. מביא המשתברור המומוגן אברום, שלא ינגע בידיו בחלוקו, כי זה כושר לשקחה. אבל בגודל מסתפק אם דווקא החלוק, שסמוך לבשר, או כל הבגדים במשמע, והוא נשאר בספק. ונעבור לסעיף י"ג. המקור של תחילת סעיף י"ג בתוספתא, כמו שנראה לאלון, יש עוד דרך לתאר את הידיים, על די טבילת הידיים, במיקווה וכדומה, כמו שנראה לאלון. וכשהוא מטביל ידיו במיקווה וכדומה, כתוב בתוספתא שהוא לא צריך לנגב את הידיים. עכשיו נחלקו הבסיוסף במרשל, למה? אבל סיוסף סובר, שכמו שדיברנו בסעיף הקודם, כל הטעם של הניגוב, זה כדי שלא יישאר עליו מים טמאים. אבל ברגע שהוא מטביל אין כאן מים טמאים, כי המים של המיקווה לא נטמאים, לכן לא צריך לנגוב. ממילא פוסק אבס יוסף, שועדים בכל מקרה שלא צריך לנגוב, בכל מקרה שהמים לא נטמאים, אז לא צריך נגוב. וכך פוסק המחבר. עמד בליודוב יוכל לאכול ולא נגוב. וכיוון שאתה אמור, כיוון שהמים לא נטמאו, אם כך, והוא עדין לנויטל יודו בבסחס, ושויפך על שני הידיים ביחד, אליהם רביס מים בסחס, שמבואר בסימן קורסה מרביס שרביס לא נטמאת, ולכן לא צריך ליטול שוב, או ישנות על יודו יחד, ושויפך על הרביס, וכן שויפך על אותו בשתי אופנים אלו, או שהוא שבח רביס בבת אחת על שתי הידיים, או רביס על יד ימין ורביס על יד שמאל, שבאופנים אלו המים נשארים טהורים, אז לא צריך ניגוב. אבל המארש"ל אישי תוסו, שעיקר עיקר הניגום אישו מיוס. במילא אז הוא אומר, מה למשנה אם רביס או לא רביס, תמיד יש ככה שעש מיוס. ומה הפשט בתוספתא שבמדבי לא צריך? כי במדבי זה כן תרדוי רייסה של טבילת כל הגוף. ושם בוודאי כדי להיתר לא צריך ניגוב. לכן גם בטבילת ידיים לא תקנו ניגוב. במילא לפי המארש"ל, רק במדביל ידיו לא צריך ניגוב. אבל נוטל ברביס ושתי ידיים או כל יד ברביס, ודאי שצריך ניגוב. ואבאך ושאר החויינים הסכימו דברי המארשל שרק במדביל לא צריך ניגוב. כותב מוגן אברום שגם במדביל שלא צריך ניגוב מן הדין, מי שדעתו קצה עליו והוא מאוס לו הלחם שאוכל בידיים רטיבות, אז ודאי שגם במדביל צריך ניגוב. עד כאן הדף היומי.